בוקר טוב, ברדוגו. בוקר אור, שבוע טוב, אבי. ברדוגו, שמע, הייתי שם, אין. אחד הדברים הכי מרגשים שרק אפשר לחוות. כמו שנקרא, עם ישראל במיטבו. איך אתה מסכם את סוף השבוע? כי אתמול, לדעתי, היו כמה אלפים כאלה. הייתה מיני הפגנה לעומת ההפגנה של יום חמישי. בסופו של יום אני מנסה לנתח את זה פוליטית, את הרגע שהייתי שם, היית שם, אני הייתי באולפנים, ראיתי אותם, למרות הבקשה של ברלה שננעם שם, אצלך בשידור, אבל הסיפור הוא סיפור פוליטי גם כן, לא רק סיפור של רגש. אין ספק שההפגנה הזו החזירה לממשלה את הנשימה, את היכולת שלה בעצם לקדם כרגע מהלכים, בין אם בהסכמה, שזה הדבר אולי היותר טוב, לבין מהלכים חד צדדיים. לממשלה יש את הלגיטימציה, והיא צריכה להבין שיש לה את הלגיטימציה לשלוט. הייתה תאונת דרכים בשלושת החודשים האחרונים, מעטים מאוד הבינו את עוצמת הדיפ סטייט הישראלי כפי שהתפתחה פה. אני מודה, גם אני לא האמנתי שמושגים של סרבנות, שמושגים של מרידה בתוך הצבא, התפתחו לכדי מה שאנחנו נתפסנו וראינו. אבל, וזה אבל מאוד גדול, חיילי המיקרופון של ערוץ 12, 13, העורך הראשי של ידיעות אחרונות, כל השחקנים האלה, בואו, שבוע שעבר. תגיד, רוני ארון מגדיר את עצמו עיתונאי ממה שאתה יודע? כי אני לא מכיר אותו. אמנם אבא שלו היה סמח"ט שלי בצבא, אבל... רוני ארון הוא מבחירי המכנים את עצמם עיתונאים במדינת ישראל, אבל הוא מבחירי מהנדסי התודעה הנוראית של מי שצמח פה, יחד עם נטע לבנה, עורך ידיעות אחרונות. מרדוב, אתה יודע מה ההבדל בינך לבינו? אתה חשוף, אתה כותב, אתה משדר, אתה, כולם יודעים עליך הכל, אתה מביע את הדעות שלך. תגיד, מי יודע מי זה רון ירון? לא, אני אומר את זה כביקורת. אני רציתי לקרוא מאמר שלו. מי יודע מי זה אבי וייס? מי יודע מי זה אבי וייס? מי יודע מי זה רון ירון? מי יודע מי זה נטע לבנה? מי זה האנשים האלה ש... מי יודע מי זה גיא סודרי? מי יודע מי האנשים האלה? אלה אנשים ש... סוכני הכאוס הגדולים של המערכת הישראלית, והם מדברים על עולמות של עיתונאות אל מול, תראה, כבר נגמר העולם הזה של שופרות, כבר ברור מי המחצרצים הגדולים ומי האנשים שבתוך הציבור הישראלי. נגיד, רק ללכת, אני אומר את זה לכותרת הראשית של נטע לבנה, חייל המיקרופון מידיעות אחרונות, ששבוע שעבר צעק 400,000 בהפגנת הדרדלה, כן, של השמאל הישראלי, כתב בכותרת הראשית 400,000. תקשיב לכותרת של ידיעות אחרונות, היועץ המשפטי יהיה מינוי פוליטי. כן. גלי בערב מיארה היא אחד המגנויים המקצועיים ביותר, ואני אומר את זה בציניות, של מדינת ישראל. כן. בלי קרבתה שצריכה להיבדק, מה סוג עוצמת הקשר בינה לבין גדעון סער, שבלי קרבתה לגדעון סער לא הייתה מעולם מתקרבת לכס, איך אני אגדיר לך את זה? כס היועץ המשפטי לממשלה, גם כמתחווה קשת, כי אין לה מושג בדין הפלילי. היועץ המשפטי יהיה מינוי פוליטי. תראה, סוכן הכאוס הגדול גדעון סער יושב בבית הנשיא, מנווט את המערכת הפוליטית שם להרס טוטלי. אין משהו אחר. וצר לי להגיד, אל מול שחקני הימין, הוא עולה לאין ארוך משחקני הימין שיושבים שם, מבלי לפגוע בכבודם ובמעמדם של כל אחד מהשחקנים שם. הוא מנווט את המערכת, ונשיא המדינה יצחק הרצוג, שצריך וחובה עליו להיכנס אל תוך הסיפור הזה של, הוא לקח על עצמו את בית הנשיא, ואם הוא לקח את בית הנשיא אז הוא צריך להביא את הסחורה שם. הוא לא נכנס לזה, ולכן אנחנו רואים בעצם משחק על מגרש אחד,
שבו רק גדעון סער משחק, הוא מנווט את, את השיחות שם, הוא מדליף את מה שהוא רוצה, כולל פערים בין אלה לבין אלה, החלטות כאלה ואחרות. תראה, אני לא נותן סיכויים גדולים לשיחות בבית הנשיא, כל זמן שגדעון סער שם, נזכור תמיד את אחת גדיה שיש שם, מתן כהנה מוכן, אבל הוא לא יעשה את זה בלי גדי אייזנקוט. גדי אייזנקוט רוצה, אבל לא יעשה את זה בלי בני גנץ, ובני גנץ לא יעשה את זה כי הוא מוחזק, ואני יודע מה אני אומר, כי הוא מוחזק על ידי גדעון סער, ולכן חד גדיה... איך הוא מוחזק על ידי גדעון סער, ברדוגו? תראה, בוא נודע על האמת. סגירת התיק בפרשת המימד החמישי היא תוצאה של סלאח א-דין. אין פה אירוע שלא מובן לציבור הישראלי. זה אירוע מובן. סגירת התיק הזו, אין בה שום דבר. ואייסמן, כן, הוא חייל. גלי בהרב יערה היא חיילת של גדעון סער. אז אתה יודע, יש תשלומים, אנשים משלמים תשלומים, כן, על מערכות. אז אם יגידו לי שהם כל כך צדיקים, אתה יודע, בשבוע שעבר, נדמה לי בבוקר הזה, בבוקר כזה, סיפרתי לך על שיחות המסדרון, ככה משכת ממני. כן, שחטתי אותך, כן. לא שחטת אותי, משכת ממני, שחיתות נשאיר להם. כן. בהנאה גדולה אני, מה שנקרא, נכרח אחרי הדברים שאתה מוציא ממני. כן. סיפרתי לך על שיחות המסדרון ושיחות המסדרון. בקשר לערוץ 14. קשר לערוץ 14. ופה כל הכבוד לגלי ישראל שנותן גב לערוץ 14, שבשיחות מסדרון האלה מדברים על כך שנשק יום הדין של סגירת גוף התקשורת בישראל הוא במסדרונות של סלאח א-דין מתפתח לכדי כמעט מהלכים. תוך שעה, אנחנו אמרנו את זה אצלך, אחרי זה אמרנו את זה של שרון בשמונה, תוך שעה הוציאה היועצת המשפטית גלי בהרב מיארה הכחשה שאין חוות דעת. אנחנו דיברנו על חוות דעת, אתה ואני? דיברנו על שיחות מסדרון, כן. דיברנו על פינת הקפה. דיברנו על המהלכים שנעשים בפרקליטות. מישהו שאל אותך על חוות דעת? אנחנו דיברנו אותך על חוות דעת. אמרנו לך, היועצת המשפטית בכבודה ובעצמן, לא דוברות משרד המשפטים, צריך להבין את זה, הוציאה הודעה שהיא לא הכינה חוות דעת. לא שאלנו אותך, גם לא התבקעת, גם אם היינו רוצים, היינו אומרים, סיפרנו על רוח הדברים ששם. ברור. עכשיו, למה אני אומר לך את זה? תן טיזר קטן, נעזור, גלי ישראל יעזרו לערוץ 14 קצת. הלילה בשבע, אני אתן איזה סרטון קטן, שמלמד איך תנועות המחאה, יאיר לפיד, כמו שדיברתי שבוע שעבר, כן, כבר מנווטות את דרכם, או נבטו את דרכם כבר בשבועיים האחרונים, אל שיחות המסדרון שעליהם דיברתי. נו בטח, יאיר לפיד. אז אנחנו, אגב ברדוגו, תרשה לי סוגריים, בשבע בערב בתוכניתך, כמובן כמו בכל ערב אנחנו נצפה, אבל ברדוגו, אני יכול להגיד לך דבר אחד, להבטיח לך, ושאל מצידי שהגברת גלי מיארי בערב, מה שלא קוראים לה, תתבע אותי. היא מאזינה כמעט בכל בוקר, אני לא יודע, היא מאזינה כמעט בכל בוקר לתוכנית שנקראת אבי רצון בבוקר בגלי ישראל, ויש לי הוכחות, אני יכול לתת לך, יש לי הוכחות לכך. יש כוננות גדולה מאוד במשרד המשפטים לכמה וכמה דוברים, ברור, שמדברים בימין, אנחנו מכירים את זה, לא שאנחנו צריכים לחשוב, שהם יודעים בדיוק שאנחנו על הדופק, ברור, מהמקומות הכי קרובים אליה. להנדסת הודעה של רוני ירון, במשך שנים שיחקו במגרש ריק. כן. ובוא, אנחנו יודעים, אנחנו משלמים את המחירים האלה, זה לא משחק ילדים. מישהו חושב שאחרי אמירה כזו כמו שאנחנו מדברים עליה בוקר או בשבוע שעבר, ברמה האישית וברמה המקצועית וברמה האחרת, אין לזה מחירים? טועה טעות גדולה, המחירים יש. מאוד כבדים. ברור. מאוד כבדים, אבל אנחנו, תפקידנו להביא לציבור הישראלי את האמת שלה, כמו שהבאנו את מספר המפקידים. ויש עוד אמת שלא דיברנו עליה עדיין. ברדוגו לגבי נתניהו. תשמע,
באמת, המיני הפגנה של אתמול, שהייתה אתמול בתל אביב, לעומת ההפגנה האמיתית, העצומה, הגדולה הזאת ביום חמישי, אמורה להעביר לנתניהו, שעם כל הכבוד, אוקיי, הוא יכול לעגל פה ושם את הריבוע. הוא יכול פה ושם לרבע איזשהו מעגל, להתפשר פה, סמנטית. אבל העיקר ברדוגו, אם הוא לא חוזר לרפורמה המשפטית, אז כאילו... אני אגיד לך את האמת, אבי, זה נכון וגם לא נכון. כי הרכבת גם נוסעת קדימה. נתניהו קיבל הרבה עוצמה, והליכוד והימין קיבלו הרבה עוצמה. הוא בעצמו צייץ על כך. כן, כן, מההפגנה הזו, ואין ספק שנתניהו מנהיג הימין, אבל גם הרכבת נוסעת, ויש כרגע עוד נושאים, כרגע זה הרפורמה קיבלה נפח עוצמתי במושב הקודם, עוצמתי, שבעצם חיסל כל דבר אחר, ולא לא מכיר שום תופעה כזו, אפילו לא בימי ההתנתקות ולא בימי אוסלו, שאירוע אחד גרר את כל המערכת ו... הזניח את האחרים. גם באוסלו זה גרר את כל המערכת, אבל לא הזניח את האחרים. סוגיית התקציב במושב הקיץ שנפתח היום היא דרמטית, כי בלעדי תקציב אין ממשלה, ואם נתניהו רוצה לספור שלטון, ואם הימין רוצה לספור שלטון, הוא מחויב בלהעביר את תקציב המדינה אחד. והדבר השני, הלא פחות מהותי, את סוגיית ה פירוק של החברה הישראלית שעושים כרגע אייזנקוט ובני גנץ עם סוגיית גיוס החרדים, ואין מילה אחרת שמה שעושה כרגע בני גנץ, פירוק של החברה הישראלית תוך ניצול ציני. ואני אומר עוד פעם, אני בעד פתרון שייתן מענה לכל ענייני הגיוס במדינת ישראל, גם בתמיכתי בחרדים וגם בתמיכתי בחוקי השוויון של ישראל, אבל את הפירוק הזה שעושה בני גנץ כרגע לחברה בישראל, מי שצריך להסתכל ולבוא איתו חשבון זה אך ורק החרדים שרקדו איתו הורה וזומבה לפני כמה חודשים, ומבינים כרגע שאם יש יריב אמיתי לפתרון ההשתלבות של החרדים בחברה הישראלית, זה בני גנץ. זה בני גנץ וגדי אייזנקוט. וגדי אייזנקוט, אנחנו נשים את זה על השולחן, אני מאוד מעריך את גדי אייזנקוט, היה לי פה כל הזמן, ואני גם עדיין עושה בידול עצום בין חוכמתו, תבונתו, של, ואפילו הפטריוטיות שלו, לגדי אייזנקוט לא הספיקו עדיין את מתחת יוסף ואת יקל, אבל אני עושה הבדל עצום ביניהם, אבל אני למשל חייב אבל בני גנץ מוליך אותנו לאיזושהי קטסטרופה. כן. החרדים צריכים להבין את זה. יש בו משהו בכל זאת טוב, הוא באמת הפך את יאיר לפיד למי שהיה, אבל זה לא מהסיבות שבני גנץ, אלא זה איף מי שהוא אנטי רק לא ביבי, אז הוא מקבל את הכל. אבל אני חייב את ההתייחסות לך, תגיד, מה זה הדבר הזה שנקרא דוד ביטן בליכוד? מה זה הדבר שנקרא פרקליטות במדינת ישראל? מה זה הדבר הזה שנקרא מחזיקים מישהו בגרונו, שטיפר על זה מנדלבליט פעם אחר פעם? דוד ביטן, לצערי, צריך להסתכל עליו בעיניי. אתה אומר לרחם עליו בעצם ולהניח לו? כן, אני בעצם מרחם על דוד ביטן. אני מצטרף לרחמך. אני מכיר אותו כ-30 שנה. אני אוהב אותו ברמה האישית, אהבתי אותו במשך שנים. גם אני כבן אגב. כבן אדם, כחבר. אתה יודע, מה הדבר שבן אדם הכי כן, קרוב? כן, אבל עד כדי מה, כך. מה הבן אדם, מה, אל מה הבן אדם הכי קרוב? אל עצמו. אל עצמו, אל עצמו. אדם קרוב אצל עצמו, וכשאימת המערכת, ולמערכת הזאת יש אימה אדירה, היא מטילה אימה אדירה על כל הנוגעים בדבר, אז תראה מי הופך אותו לגיבור גדול. אטילה שולמפאבי, בן כספי, מודיע משטרתי שיש עשרות עמודים מוכבים שלו. אלה הופכים אותו. אני חושב שדוד ביטן בשוכבו בלילה במיטתו, בחשבון הנפש שלו, ואני לא נכנס לדברים שלו, אומר, אוי לי שהגעתי למצב הזה, כן. שאלה הם תומכי, שנים הייתי, גדלתי בתוך המערכת הציבורית. דרך אגב, הביקורת שלו על יריב לוין
היא בעיניי לגיטימית לחלוטין. זאת אומרת, היא יכלה להאמר... לא, לא, ברור, ברור, אבל יש לו גם תוספות. ויריב לוין עשה תקלות גם בפריימרי סיטו אישית, ועשה חשבונאות ליכודית. בואו, אנחנו יודעים בדיוק מה קרה שם בפריימרי. אנחנו יודעים את המחירים הכבדים שהרבה מאוד אנשים שילמו בפריימרי בגלל סוגיות כאלה. אבל כשאדם מוכר את אמונתו תמורת נזיד, נזיד תקשורתי, חיבוק של תיאודור, בדיוק רציתי להגיד אפילו פחות מנזיד, ועוד ממי? מתיאודור כספית, ההוא שעם הסיפור של השופט בית המשפט העליון, העלילת... לא, בית המשפט העליון הוא מודיע משטרתי, אין עוררין על כך שהוא מודיע משטרתי. כן. וזה שחקן, אתה יודע, מי שצריך לחשוש שם, זה כל חבריו של בן כספית, מהמערכת מהחודש, שדוד ביטן, אפילו מזה חושש. אז לי על דוד ביטן אין אלא לרחם. ואנחנו מרחמים ומצטרפים לרחמך. תודה רבה ברדוגו. תודה רבה, שבוע טוב.